אני נרגש לפתוח את הכנס השנתי של אשל לאנשי מקצוע ומנהלים בתחום הזקנה. בראשית דבריי אני מבקש להודות לאנשי המקצוע העוסקים יום-יום בטיפול ובסיוע לזקני ישראל, עבודת קודש שלא תמיד מתוגמלת ומקבלת הכרה, אך איכותה משקפת את פנינו כחברה. נציגי הגופים המרכזיים הפועלים בתחום הזקנה בישראל, משרדי הממשלה, הרשויות המקומיות, ארגונים ציבוריים ופרטיים, ואחרונים חביבים, העמותות למען הזקן, ואני רוצה לנצל את ההזדמנות ולברך את סמי קידר, המנכ״ל הנכנס של ארגון הלב, המאגד את העמותות, ולהודות למנכ״ל היוצא יעקב סנדלר על תרומתו במהלך 7 השנים האחרונות שבהן כיהן בתפקיד. נושא הכנס הוא מעברים בזקנה. השקענו רבות בכנס כדי ליצור לכם, לנו, במה מקצועית ושיתוף ידע מהעולם ומישראל. כל אלו במטרה לתרום לשיפור המערכות העוסקות בחיי הזקן בישראל. אז תודה רבה לכולכם שבאתם. ולפתיחה, כדי לתת את הקונטקסט המקצועי, אני אדבר על מעברים בזקנה. אז ראשית, כידוע לכם, בעבודה שהוביל פרופסור יוג'ין קנדל, ראש המועצה הלאומית לכלכלה ולחברה בעבר במשרד ראש הממשלה, הוחלט אחרי עבודה מאומצת שההיערכות להזדקנות האוכלוסייה תהיה אחד מששת היעדים האסטרטגיים של מדינת ישראל בתחום הכלכלי-חברתי. הדבר הזה אושר בהחלטת ממשלה בדצמבר 2013 ואושרר פעם נוספת ביולי 2015 עם הכנת התקציב הדו-שנתי לשנתיים הבאות. בתהליך החומש של אשל לשנים 2016-2020, שניתחנו אותו בשנת 2015, עבדנו עליו עם כל השותפים מהממשלה, מהאקדמיה, מהעמותות, מהגופים השונים שעוסקים בזקנה, חשבנו שהדרך הנכונה לנתח את תמונת השירותים בישראל היא באמצעות הסתכלות על צמתי המעבר החשובים והקריטיים בחיי הזקנה. וכאלו אנחנו סבורים שיש 3. הפרישה מעולם העבודה לעולם הגמלאות, מעצמאות לירידה תפקודית, ומעצמאות מוגבלת לתלות בשירותי סיעוד. כולנו יודעים שהאדם ובני משפחתו חיים מחר פחות או יותר כמו שחיינו אתמול או היום. אנחנו לא כל כך זקוקים לא לשירותים ולא לשלטונות ולא לשום דבר. אנחנו חיים את חיינו. לעומת זאת, כשיש מעבר משמעותי כמו 3 אלה שמסומנים פה, אזי האדם נדרש לשינוי בחייו, לצריכת שירותים וכדומה. כל אחד משלושת המעברים האלה, לא כל אדם עובר אותם. את הראשונה עוברים רובם, את השנייה עוברים רובם, תלוי לאיזה אורך של תקופה, ואת השלישית, לשמחתנו, לא כולם עוברים, אבל אחוזים מספיק ניכרים עוברים אותם. אני אתייחס לכל אחד משלושת המעברים האלה. המעבר הראשון מעולם העבודה לעולם הגמלאות, יש מחקר מפורסם בינלאומי שמונה 43 אירועים טראומטיים בחייו של אדם. כמובן שהראשון והשני הוא מוות של בן זוג או קרוב משפחה מדרגה ראשונה, או מחלה או פציעה קשה. הפרישה מהעבודה מוגדרת במקום העשירי מתוך 43 אירועים טראומטיים בחייו של אדם. יש הרבה אנשים שהפרישה בשלהם היא נהדרת, אבל יש הרבה מאוד אנשים שהיא לא כל כך, ובוודאי צריך להיערך לכך. והיעד שאנחנו הגדרנו היא לקדם זקנה פעילה, שהכל בסוף חותר להכווין את האנשים לאורח חיים בריא, לשלב פעילות חברה ופנאי, גם בממדים הפיזיים וגם בממדים מנטליים. המענים הנדרשים, והם עיקרי התוכניות שגיבשנו עם משרדי הממשלה לשנים הקרובות, הם ניהול המעבר ותקופת הפרישה משנה-שנתיים לפני ובתהליך הפרישה ואחריו, התכנון הפיננסי, כי יש הרבה החלטות שצריך לקבל לקראת הפרישה, במהלכה ואחריה, שעל טעויות הרבה פעמים כבר אי אפשר להתחרט, וטעויות ישפיעו על שארית חייך
היום בממוצע 21 שנות חיים בישראל אחרי פרישה. סוגיית התעסוקה, כי היום בניגוד לעבר כבר לא מספיק לעבוד 35-40 שנה, כשתוחלת החיים של אדם היא 82.5 בישראל, או תוחלת החיים של מי שהגיע לגיל 65 היא כבר כמעט 86, זה כבר לא מספיק לעבוד וצריך לעבוד יותר שנים. ואוריינות דיגיטלי, כי הפער הדיגיטלי שנוצר לאנשים שמתקשים וזקנים מתקשים לאמץ טכנולוגיות חדשות ולהיות בעולם הדיגיטל, הן מאוד משמעותיות, ולכן הצורך לסגור את הפערים הדיגיטליים, כי חיי היום-יום במדינת ישראל ובכל העולם המערבי, תלויות היום מאוד בעולם הדיגיטל, ביכולת שלך להיות בדיגיטל, גם בצריכת שירותי יום-יום, רפואה, הזמנת תור לרופא, שירותי בנקאות, להזמין מלון בחו"ל, או טיסה, או כל דבר אחר. המעבר השני הוא מעצמאות לירידה תפקודית. היעד, שאגב, לא אמרתי, אבל בישראל, גילי 65 פלוס, 80% מהאוכלוסייה נחשבים עצמאים, ועליהם, בעיקר היה השקף הקודם מדובר, זה לא אומר שביניהם אין אנשים עניים שסובלים מבעיות כלכליות, או בעיות רפואיות, או מנטליות, חברתיות, רווחתיות וכדומה. המעבר השני מעצמאות לירידה תפקודית. כאלו שגרים בקהילה בישראל יש 17%. היעד שלנו הוא להאט את ההידרדרות ולדחוק ככל שניתן את התלות והמיסוד, כי זה נכון בדרך כלל, במרבית הפעמים, לפרט, למשפחה, לקהילה ולמדינה. המענים שהם נדרשים הם גישה הוליסטית ממוקדת אדם, אנחנו נעסוק בזה בפאנל בהמשך, היא בדרך כלל לא כזאת היום בישראל, תאום טיפול בין מערכות הרווחה, הבריאות, המערכות העירוניות, הזכויות, ביטוח לאומי, יצירת רצף שירותים, למשל, ונדבר על זה עוד בהמשך היום, בין האשפוז לאדם שנדרש לאשפוז בבית חולים, לקהילה, שירותי שיקום שטובים בישראל, אבל לא לזקנים, מסיבות שלא ניגע בהם כרגע, ורבים מאלה שזקוקים לשירותי שיקום לא צורכים אותם, לא מקבלים אותם, והם נופלים כנטל, קודם כל על המשפחה, על עצמם כמובן, הם סובלים, ועל המערכת. מענה לבני משפחה מטפלים, שיש מיליון כאלה בישראל יותר, והם לא מקבלים היום מענה מספק, אין הכרה מספקת במושג בני משפחה מטפלים בישראל, והתאמה לצרכים משתנים, יש חוקים, יש שירותים שחוקקו בשנים 1988, שנות ה-90, שנות ה-2000, וחלקם כבר פחות רלוונטיים וצריך פשוט לשכלל אותם. המעבר האחרון הוא המעבר שכפי שאמרתי, לא כולם עוברים אותו. ההזדקקות לשירותי סיעוד מלאים, אדם הופך להיות כמעט תלותי או תלותי לגמרי, אבל מספיק, לצערנו, מספיק אחוזים, ואנחנו כמובן נרצה שזה יהיה כמה פחות זמן שאפשר. היעד הוא עוד פעם להאיט את ההידרדרות, לדחוק את התלות והמיסוד. בישראל כיום 3% נמצאים במיסוד, לפני 40 שנה היו 7% במיסוד. הירידה הזאת היא בהחלט תעודת כבוד למדינת ישראל, כי התפתחו שירותים טובים בקהילה. המענים הנוספים לאלה שציינתי בשקף הקודם, יש במדינת ישראל בעיה קשה בכל העולם המערבי, מטפלים סיעודיים, זה מענה שנדרש לטפל בו. חלופות מיסוד נוספות, אפשר להוריד גם את ה3% עוד לטובת הפרט, המשפחה והקהילה, להנגיש שירותים למרותקי בית, שהופכים יותר ויותר שנים אנשים מרותקי בית, השירותים בישראל למרותקי בית אינם מספיק משוכללים וטובים, זה דורש משאבים, זה דורש מתנדבים, זה דורש טיפול אחד על אחד, זה מורכב, והדבר האחרון, טיפול פליאטיבי וניהול סוף חיים, שהוא לא ברמה מספיק טובה בישראל, לא בתפיסה, לא ביישום. התוכנית הלאומית יצאה בשנה שעברה, ואנחנו עובדים עם משרד הבריאות והרשויות הנוספות לשכלל ולשפר אותה. אז עד כאן רקע מקצועי קצר. אחד המעברים המשמעותיים והטראומטיים בחיי האדם, כפי שציינתי, הוא המעבר ממצב של עצמאות למצב של חולי וירידה תפקודית. יכולת ההתמודדות של האדם תלויה במידה רבה בכוחותיו הנפשיים, במידת השליטה והבחירה שלו, ובשירותים הקיימים בקהילה. התמודדותו מעוררת ההשראה של פרופסור רפי אלדור, שהחלה כהתמודדות אישית עם מחלת הפרקינסון שממנה הוא סובל, והובילה לפיתוחם של מגוון שירותים ברחבי הארץ, היא דוגמה מעוררת השראה בנושא.